היום 165 יום, יום הכיפורים. לא לשכוח, יהודים יקרים, לפני שבוע היה שובבים. ואחי הגדול היום אפילו עשה עוד צום. אמר, אפשר לעזוב את השובבים בלי עוד ללוות. עשה עם תיקון כיבוד אבאים. לדעת האווירה, עם ישראל ודאי עם זכאי, אין ספק. שאף אחד לא יחשוב שחס וחלילה עם ישראל לא זכאי. אחרי חודשיים של תעניות, סיגופים, תהילים, תפילות, לימוד רצוף, תענית דיבור. ואת עלית על כולנו מוצאי שבת, יום חמישי, בארנה, היה סיום משנה ברורה. 26 אלף תלמידי חכמים. רק בירושלים, מה בכל העולם? איפה הולך כל הדברים האלה, כל התורה הזאת? הקדוש ברוך הוא מסתכל משמיים, אומר, חזו בניי חביביי. ניאת וין ואסקין באורי תדילי, תראו איזה ילדים יקרים יש לי, עשרות אלפי אברכים, מאות אלפים של ילדים לומדים בתלמוד תורה, עשרות אלפי בחורי ישיבה, כל כך הרבה חסד בעם ישראל, כל כך הרבה תורה בעם ישראל, כל כך הרבה ויתור בעם ישראל, 2000 שנות גלות. לכן, בהתאם למה שאמר ידידנו הרב עבדי, שמה שאמר חזון איש, אחרי ש... התחילה פה כל המדינה והם פחדו. עולם התורה פחד, ששמע שיש מלחמות, אמר להם, קבלה בידינו, חורבן הבית השלישי בארץ ישראל כבר לא תהיה. כמו שאמר החפץ חיים, הכהן הגדול מאחיו, יישר כוח, הכהן הגדול מאחיו, אמר מפורש, ובהר ציון, יישר כוח, ובהר ציון תהיה פלטה. הר ציון, ארץ ישראל, זה המקום הכי מוגן. כידוע שבזמנו הרב מנדל וכל הגדולים שהיו, כולל זכר צדיק קדוש וברכה מורנו ורבנו רבי אלעזר אבו חצירה, רב מרדכי אליהו, כולם, כל הגדולים אמרו, יגיע היום, אי אפשר יהיה כבר לברוח מאמריקה, מאירופה, מכל המקומות האלה. מי שיש לו מוח בקודקודו יעזוב, ילך, נעזוב את המקומות האלה. אנחנו, אין לנו את דברי הכהן הגדול חפץ חיים, ידוע שקבלה בידינו, אם זה הרב לפיאן ועוד, הרבה הביאו את הקבלה הזאת, שהחפץ חיים אמר, ששאלו אותו על מלחמת גוג ומגוג, הוא אמר שמלחמת גוג ומגוג תתפרס לשלושה שלבים. אמר ראשון, מלחמת העולם הראשונה, הוא נתן תאריך, 25 שנים אחרי מלחמת העולם הראשונה, יפרוץ מלחמת העולם השנייה. הוא אמר, מלחמת העולם השנייה, הראשונה ממולה זה יהיה משחק ילדים. אנשים לא הבינו מה הוא אומר. ואחר כך הוא אמר, יעברו 10 שמיטות. הוא אומר, יהיה מלחמת העולם השלישית לשונאי ישראל, וזה גם יהיה שתי המלחמות, הם יהיו צחוק ילדים. ואז היה שם הרב לוינשטיין, לא יודע מי. כך הוא אמר. אמר זהו כבר, לעם ישראל אין גוג ומגוג. עם ישראל גמר את זה.
בשואה, עם ישראל, גם הרב בן ציון, אבא שאול היה אומר את זה, שעם ישראל מבחינתם עברו את גוג ומגוג בשואה. למה? אני חושב שגם רב אהרון רטה אמר, שעם ישראל מבחינה זו לעבור שואה, אין להם כוח. רק הדור ההוא היה לו כוח, הדור הזה אין לו כוח. לכן הקדוש ברוך הוא הקדים את זה. ככה הקדים את זה, לא עלינו שאף אחד לא ידע מה הם עברו שם. אבל מורי ורבי, אחד המחים קורבים שלו, ממש היה איתו הרבה, ראה ממנו הרבה דברים, ראה אותו, מרים ידיים כמה פעמים, מרים את הידיים מעל הראש ככה. מרים את הידיים, שם לוקח יד ימין יד שמאל, כמו כהן, אחד בצד ימין, אחד שמאל, ומרים עיניים לשמיים. והמילים שהוא אמר, שהגיע הזמן, שאלתי אחד, שבכל העולם מתקשרים אליו, כמו בעל רוח הקודש, מה עושים לקירו בגאולה? אמר לבעייתך, אמר לי, תאסוף את תינוקות של בית ישראל הכותל, כמה שיותר אבו יזעקו, אבא גאולה, אבא משיח, שם אוהב את האהבה לפיהם, גם בכל התלמודי תורה, אם יקחו אותם, תראו הרב מנחם מנשה, שהיה גר פה בשכונה, היה פה צרות צרורות, מה היה עושה? סיבובים פה בשכונה עם לולבים, עם מי? תסתכלו בתמונות, עם ילדים. מה, למה לקחת ילדים? היה לוקח ילדים, קח מבוגרים. ודאי היה לוקח גם מבוגרים, למה ילדים? מה קשורים ילדים? היה אומר, זה הכוח. תינוקות, אבל פה. הגמרא כותבת, אביי ורבא, דידי ודידך מאי, אמר לו, אינו דומה אבל שיש בו חטא, לאבל שאין בו חטא. הרב סלמון מוצפי, שהיה שש שעה, מה עושה? הכניס את הילדים איפה? לטווג. מה אמר? אמרו, אנחנו לא יודעים לקרוא, ילדים קטנים. אמר, אתם רק תצעקו, א', ב', ג', ד', א', וואו, ז', ח', ט', י', זה אתם תצעקו. אמרו לו, רבנו, אנחנו עושים קבלה, אנחנו עושים ייחודים, אנחנו יודעים תפילות. אמר, א', ב' שלהם, של הילדים האלה יותר חזק מאיתנו. והיה מכניס אותם לתוך הבית הכנסת, צועק איתם. רב סלמון מוצפי, מזל לכם טובים מורבי. בכל הפיגועים, אני לוקח את הרב אליהו חמד, זכר צדיק לברכה, עומדים על יד ההיכל עם ילדים, בוכים עם ילדים, היית עובר, היית צוחק, מה, אדם כזה מקובל, עומדים, מקובלים עומדים עם ילדים קטנים, זה הכוח. כל מי ששומע אותי, שיש בידו תינוקות של בית רמב"ן, יאסוף אותם, אפילו ייתן כסף, מי ששומע לי, למנהלי תלמודי תורה, ייתן להם כסף, שיכנסו את כל הילדים לבית מדרש גדול שם. וכולם יבכו אל השם, יתחננו, ויש, אני מה שאומר לכם, כבר יש כאלה עושים את זה הלכה למעשה, הרב בדי כבר עושים את זה, שתדעו. עושים את זה הלכה למעשה, נכנסים תלמודי תורה, ומכנסים את הילדים, אפילו נותנים למנהל קצת כסף, ומכנסים את הילדים וצועקים איתם, אבא גאולה, אבא משיח, למה זה הכוח. תינוקות של בית רבן, זה הכוח הכי עוצמתי לעבור את הזמן הזה. אם הזמן הזה יעבור, אין מה לעשות. זה, אמרת לכם, תשפ"א, שהיה יהודי, פגש את הרב עובדיה לפני עשרות שנים, מרן, זכר צדיק קדוש לברכה, אמר לו, מתי הגאולה? אמר לו, עד תשפ"א נגמר הכל. ככה הוא אמר לו בזמנו, אחד מגדולי הדור היום, וידוע שדחו את זה בערך בשנתיים, תשפ"א ב', ויש עוד גם הרב כדורי, ששם הוא אומר, זה הרבה הרבה, יש הרבה הרבה מסרים על השנים האלה. זה ברור, זה גם יש לנו את הגאון. גם יש לנו, הגאון כותב ברגע שהרוסים מכנסו לאוקראינה. גם יש לנו את החפץ חיים, שהחפץ חיים עצמו אומר שאחרי 10 שמיטות, שכבר עברנו את זה, את 10 שמיטות, חפץ חיים לא נפל מפומי ארצה. וגם אנחנו שנה שביעית, ויש הרבה הרבה צדיקים, הרבה צדיקים, שאומרים שזה הזמן. אבל אנחנו צריכים להתעורר, נשים צדקניות, ללכת ארוך, ללכת צנוע, גברים צדקנים, לשבור אייפונים, לשים לב, לזרוק דברים עם כיסויים שאסורים לפי ההלכה, צריך כל אחד את כיסוי לפי ההלכה, צריך לשים לב, הכל ביד שלנו. אם אנשים לא מבינים, מי שיש אנשים מעודכנים, זה דברים, אני השבוע הרבה ביררתי, היה כל מיני מסרים מכל מיני גדולים, מדבר על גדולים ברמות מאוד מאוד גדולות, שכל העם אחריהם, כל העם אחריהם, אני לא אומר ביטויים שגדולים דיברו, דברים, אני לא אוהב להפחיד. אבל דברים, ממש דברים שאני אפילו, תדעו, אני שומע דברים, אני אפילו עושה את עצמי שאני לא שומע. אפילו לא שומע. גם מה שאומר לכם, מה שמעתי בשם הרב שרבי, אני כאילו לא שמעתי, אני לא רוצה לשמוע את זה. אני לא יכול לשמוע את הדברים האלה. עוד צדיק גדול שאמרו לו על רעידות אדמה, עוד פעם, לא מדבר כל מיני אנשים בדורנו, שזה אומר רעידת אדמה, וזה רואים עכשיו הרבה רעידות קטנות, שונאי ישראל. מדבר על גדולים ברמות, שכל הגדולים שולחים אליהם. שכל הגדולים שולחים אליהם. כולם מדברים, זה, רבותיי,
זה גיבור יהיה מי ש... הגמרא קוטע, יהיה זכות למי שיעבור את הזמן הזה, את התקופה הזאת. צריך זכויות לעבור זה. כתוב בפסוק, ונשאר בחם קדוש. מי יעבור? אדם שעושה תיקון שובבים. עושה את התיקון. כל מי שיזהר בתיקונים האלה. כל מי שיקבל עליו קדושה. כל מי שיזרוק את האייפון, זה זכות גדולה. שאדם ישבור אייפון, זה זכות לעבור לקראת מלך המשיח. ולא יהיה פשוט להישאר. ידוע הקבלה בשם גדולי הצדיקים, למדבר צדיקים, ועוד, שמה יהיה בארץ ישראל, יהיה פחד גדול. אנשים פחדוין, כמו שרבי יצחק, בילקוט שמעוני, וישראל מתבעלים ומתרגשים, פחדים. יהיה בעלה גדולה, שונא ישראל, אנשים פחדו, מה יהיה? מה יהיה? הוא אומר להם, הקדוש ברוך הוא, בניי, למה אתם פחדים? כל מה שעשיתי, לא עשיתי אלא לכם. זה הכל הקדוש, זה רבותיי, זה יגיע הזמנים, זה... ואנחנו מקווים, הווי שאלה שהם אומרים שלא יצרכו מלחמה והם פועלים הרבה בשמיים, צדיקים שיש להם כוח בשמיים והם נחלקים שם הצדיקים, יש מחלוקת גדולה בין הצדיקים בשמיים, איך זה יבוא, האם זה יתפתח ככה או שזה יבוא ברחמים מרובים, ואי אפשר לדעת איך זה יהיה, אבל זהו, איך הוא אמר? אמר זהו, אי אפשר לברוח, זה השנה, שנה ודאי בעזרת השם ברח, זה יהיה שנת הגאולה בעזרת השם. אבל רוצים שכולם יישארו, בעזרת השם, שלא יהיה לנו חס וחלילה דברים קשים. אנחנו לא רוצים לשמוע דברים לא נעימים. לכן, כל אחד צריכה לקבל עליה תשובה. כל אחד. יזהר לא לדבר בית מדרש. יזהר מאוד. אמר היינו השבוע. השבוע מישהו הראה לי בשם רבי נתן אייבשיץ, שחנכו בית הכנסת בעירו. לא יודע איזה היה פראג, לא יודע איזה ארץ, איזה עיר זה היה שחנכו. והיה מפני כמעט 300 שנה. ועשו אותו כל כך יפה, ונכנס הרב יונתן אייבשיץ ואמר להם, רבותיי, תראו איזה קירות לבנות, יפות, נקיות, ישרות, תארו לכם מכנס עכשיו משוגע ויזרוק בוץ. מה תעשו לו? אתם, אז זה לא היה תנאים של היום. תנאים קשים, זה לא היה תנאים של היום. תנאים קשים. כנסת יותר גרוע מלזרוק בוץ ולכלוך ורפש וטיט על קירות בית הכנסת. כמה שבית הכנסת מתלכלך מבוץ, מדיבורים בבית המדרש, הוא מתלכלך בהרבה יותר. התפילות לא מתקבלות שם, חס וחלילה. היה רבי מיללוב, הוא עשה את הפתקים. הנה, אתם רואים שבפתק מעל הרב עבדי, עשו לדבר בשעת התפילה וקראת התורה. מי עשה את זה? הרבי מיללוב. הנה, גם פה בסעדי בני. זהו, בפורים, בדים, זה שמחת תורה, הם מוציא את זה, רוקד עם זה. הוא על ההיכל אצלו שם את הפתק. שלא לדבר. נכנס אדם מכובד לתוך בית הכנסת, יהודי חרדי, אשכנזי, הוא התחיל לדבר, בין גברה לגברה. אז הממונה מטעם הרב, הרבי, הגיע אליו, אמר לו, אסור לדבר. נפנף אותו. אז הוא הגיע אליו עוד פעם בכבוד, אדוני, אסור לדבר פה. נפנף אותו. פעם שלישית, מנפנף אותו. אומר, תדע, יש לי הוראה מהרבי, שאם מדברים, אני חייב להוציא. וזה גם אם זה לא יהיה לך נעים, אנחנו נוציא אותך, פשוט נרים אותך, ונקרא אותך החוצה. אומר לו, מה? חצוף. דבר לאדם זקן, מבוגר, ככה? אתה תגרור אותי החוצה? חכה, גמר התפילה, אני הולך לרבי. אמר לו, בסדר, הפסיק לדבר. סוף התפילה, אמר לו רבנו, מנית ממונים שהם חצופים. ראית מה אומר לי? הוא אומר לי שהוא יגרור אותי החוצה. אמר לו הרבי מיללוב, האמן לי, יהודי מבוגר, אם היה לי מקל, הייתי נותן לך מכות. האמן לי. מרן כותב, גוערים בו. אומר לו, אתה יודע מה זה? קין גדול אבנו מנשוא. אנשים אומרים, מה יהיה, איך ננצא? תראו בשואה, שונאי ישראל, בשואה, נחרבו לצערנו בתי כנסיות. מי נשאר? יש באנטוורפן, בית הכנסת, נראה לי אייזמן, ששם לא דיברו, אה? אייזמן לא דיברו שם. נשאר על טילו, לא קרה לו כלום. הכל נשאר ככה, בבלגיה. נשאר על טילו, למה? להראות נחמה זה כוח שלא מדבר. אנשים לא מבינים. איזה עוצמה, שמירה עצומה. יש כוח. כל התפילות גם מתקבלות. ברגע שאדם לא מדבר בבית הכנסת, כן? וחוץ מזה, גם מה שצטח לי, גם מה שהיה שבוע, אמר לנו הרב עבדי, מה אמר לנו? שהרב שלום כהן היה בזה, שרקוח, היה בשלאבים, היה כינוס של כל הבוגרים, והגיע הרב שלום כהן, אמר לכל הבוגרים, תשמעו את המילים, רבותיי,
אנחנו ברגעים אחרונים לפני ביאת המשיח. מילים של הרב שלום כהן. מה? תנצלו את הזמן. תנצלו את הזמן. אמר להם, עכשיו אפשר ללמוד. עכשיו יש יישוב הדעת. רוצים ללמוד תורה? אתם רוצים ללמוד תורה? עכשיו, עכשיו יש יישוב הדעת. אבל אנחנו לפני ביאת המשיח. עכשיו הרב שלום כהן. כל הגדולים. כל הגדולים, אני לא אומר הרב בעדני, למה אני לא הייתי שם, לא יודע, אבל כולם, כולל הרב בעדני, כולם, כולם, כולם. אין היום גדול שלא מדבר על זה. אין. אני לא זוכר מרוב שאני שומע דברים. אבל ברור, זה אין. אין, היום אין, כולם. הנה, מחילה. שבוע שעבר, שהיה 12-13 אלף איש בארנה, היה הרב דון סגל. מה הוא צעק, רבותיי? מה הוא צעק, רבותיי? משיח בפתח, גאולה. פללו, תזעקו. אמר אנחנו ברוך השם כינוס 13,000 איש יום חמישי עוד 13,000 26,000 איש רבותיי לזעוק אבא משיח אבא גאולה לצעוק ראויים אנחנו ראויים ודאי שלא לכם ספק צריך לצעוק אני אומר אומרים אנא השם הושיענא אדם צריך לדעת אנחנו לא מדברים, אנחנו לא מדברים, אנחנו מדברים כלפי בורא עולם, בורא עולם שומע אותנו, כלפיו אנחנו מדברים. תארו לכם אדם בצער ומצוקה אבא שלו, גדול הדור, עשיר הדור, יכול לעזור לו, הוא צריך ישועה אבא שלו, לא יעזור לו? יעזור לו, ירוץ על ארבע, יקום באמצע הלילה, אם אבא רואה בית בוער באש, אבא יקום באמצע הלילה, אנחנו בית בוער באש. לצעוק הקדוש ברוך הוא, היה השבוע, חתן, צערנו ש... מאמנות המרובים, בגיל 30, איתי בן אהובה, שנפל, מרימו אותו. קודם כל צריך להיזהר רבותיי, שמרימים חתנים, בהחלט מורי ורבי, תדעו, הרב שרבי, היה נגד זה להרכיב בחורים וחתנים על הכתפיים. מאוד נגד זה. היו גם רבותינו נגד זה, שלא לעשות את הדבר הזה. כל מיני סיבות שלהם. קודם כל תדעו שהגדולים היו נגד הדבר הזה, לא הסכימו עם זה. אבל הרימו אותו, והוא נפל על הראש. הוא בגיל 34, 30, והיא בגיל 37, והיא בגיל 34, 37, הם חיכו, והם מבוגרים. בסוף החתונה, לשונא ישראל נפל, נפל, הבנתי מורדם מונשם, הבנתי אתמול עשו ניתוח בראש. מה זה? מה זה? רפי שהביא צופן גדול, בדיוק שבתאריך הזה הוא מביא, מה זה? מה קורה פה? שומרי תורה, לא יודע איזה ישיבה הוא, לאנשים יודעים, אמר לי אחד מהגדולים, היום דיבר איתי, אומרים, בכל העולם מתקשרים אליו. בעל רוח הקודש כזה. אמר לי, תזכיר היום בשיעור במוסף שאתה מדבר, ש-40 איש יתאספו ביחד, ילכו לקברו של הרב צדקה, ויראו איתו נס. אמרת, תדבר, ש-40 איש, אני לא מכיר את הישיבה שלו, אבל כך הוא אמר, תגיד, 40 איש ילכו לקברו של הרב צדקה, יתפללו, בשבילו יש שם ישועה. אז זה גם מי ששומע ויכול לעשות את זה, זה דבר גדול. דבר שלישי, עוד דבר, לפני שבוע היה נפצים, לא יודע באיזה אולם שמחות, ואני לא יודע מה התוצאות, אבל שתיים פצועים בינוני. שתיים פצועים בינוני. נכון, חוץ מכם יצא לי מישהו עין שנה שעברה, הם פצועים. את שבוע שעבר, חתונה, שתי פצועים בינוני, ואחד פצוע קל, מה זה פצוע בינוני, רבותינו? רבותיי, זה יכול להתהלך, לא חוץ מכם יד. אנחנו, מה, אתם יודעים מה זה? אסור להשתמש בנפצים. אני הייתי ילד אצל הרב שרבי, היה רב שרבי אומר רבי שלום, היה, אני זוכר, עד היום, היה עומד דמי הרב שרבי הולך, שקית, תביא לי כלי מלחמה. היה עובר מכולנו, תביא את הכלי מלחמה, תביא, מה היה לנו? קפצונים, מה היה לנו? מה היה? תביא את הכלי מלחמה, לא הרשה שיהיה בכלל. צריך לדעת שאסור לבן אדם להשתמש עם הדבר הזה. כולם לברוח מהדברים, אסור, בשום אופן. בשום אופן, גם שתייה, צריך כל כך להיזהר בשתייה, כמה הנה, לפני שנה, יש את חבר שני, מלאך השם, הרב קסר, מכיר אותו עשרות שנים, רבנית קסר, הלכה איזה, הייתה כל לילה ברגל עד הכותל, מגדולת. משהו מבהיל, מבהיל הרעיון, כל יום עשרות שנים זה כותל נצח חמה, מוצאי שבת ועוד. חלימנו מערת המכפלה שחזרה במוצאי שבת מערת המכפלה היה איזה תקלה ברכב חנו בצד בכביש המנהרות אחד שתה נסע במהירות 200 לא יודע 300 במקום הרג אותה שכנה שלי צעירה יש לה 60 אולי אין לה 60
רג אותה במקום. אני אומר לכם, מגדולי הצדקניות שיש בעולם, כמו אמותינו הקדושות, משתייה. אני יודעים איזה דברים. מורי ורבי, כמה היה נגד השתייה, גם בפורים. איזה נזקים זה עושה, כמה להיזהר, לצנות. כמה צריך להיזהר בדברים האלה. להתפלט, תראו איפה הגענו. הגענו שמורידים את ההכנסת אורחים של מי? של הרב קרליבך. מה עשה הרב קרליבך? צדיק, מה? תראו איזה, מה עושה בית התמך? מה? תראו איפה הגענו. לכן, כולם מדברים, השבוע זה חטא העגל. הוא חטא העגל. איך עשו את חטא העגל? אוי, אם אנחנו היינו שם, היינו, רבותיי, מכילה, חטא העגל קטן על האייפונים שבכיס. תדעו לכם, אייפון זה פי מיליארד מחטא העגל. שמעו טוב מה אני אומר לכם, אני לא צוחק. מה זה חטא העגל? מה זה חטא העגל? כלום. זה מין בובה, עגל, שמדבר, אין אלו, אני אוכיה השם לא יחזור, מה אני יכול להגיד? יש תמונות, אין כלום. כלום! 4 מיליארד אתרי תועבה יש שם. איך מדבר על חטא הרגל? זרוק את זה. אמרו לי השבוע, היה רעיון עם רמי לוי, מישהו ראיין אותו בזה, תשקורת. מה אמר? רמי לוי. יש לי טלפון טיפש. אמרו לו, חכם כמוך לוקח טלפון טיפש? אמר, מי שטיפש לוקח טלפון חכם, ומי שחכם לוקח טלפון טיפש. רמי לוי. וכולם שואלים, ישבור אייפונים, כן, כולם שואלים, איך הוא מצליח, רמי? הנה, הוא הולך עם טלפון פשוט, נוקיה פשוטה. אלפרים, 50 סניפים בארץ. הוא לא התבייש בתקשורת, תראים, תראו מה אני הולך. הוא לא התבייש. הנה, תראו. היום ראיתי על איזה עיר אחד בחוץ לארץ של אותו אגואים, שאין לכל העיר הזאת, אין להם, הם לא חיים, לא עם חשמל, לא עם כלום. הם חיים, הם הכל, אנשים, ראיתי תמונות, מבהיל לאנשים. ואין טלפונים, ואין כלום. אפילו טלפון פשוט אין להם. ותראו אותם, כולם רגועים. אז מה, אנחנו לא יכולים. אני רוצה רק להגיד, כמה צריך, אנשים רוצים גאולה. אנחנו עשינו כולנו את התיקונים, מי לא עשה תיקונים? אבל תבינו, אחד ששותק לאשתו שהיא מבזה אותו, ילד בתלמוד תורה, שילד מבזה אותו, הוא שותק, הוא יכול להביא את המשיח. ניסים! אדם יכול לפעול בשתיקה. ניסים. לא היה אחד חוץ מכם, אמא שלו, בר מינן, גמורה מהמחלה, והרבי אמר בבית הכנסת, בכיתה, ילדים, מי יש לו מעיל מיותר לתת לילד פה שאין לו? ואז קם איזה אחד שיש לו יכולות כלכליות, הביא את המעיל של שבת שלו לילד העני. וילד העני הולך עם זה, והוא, המעיל שלו שלום חולה מהירה מרופת, הוא הולך ברחוב, מי פוגש אותו? הילד שלובש את המעיל שלו, הוא לא אמר לו שזה שלו, של שבת. הוא אומר לכולם, תראו איתה אל תזכן הזה. על הילד הזה, הוא, וילד קטן, הוא אומר, רגע, בפה, בלב, זה שלי. הוא קורא לי אל תזכן. אמר, אני שותק לו, לרפואת אמא. סיפר את זה לרבא, אמר לו, אל תתפלם, לא תראה שאמא שלך נעלם המחלה. רבותה, אחרי המקרה הזה שהילד שתק, נעלמה מחלה מהאימא. בריאה ושלמה. אדם שתק! ילד שתק! כמה ילדים צריכים להיזהר לא לפגוע בילדים בתוך תלמדי תורה? כמה צריכים להיזהר? או רבא, שעושים פוגעים בילדים, כמה צריכים להיזהר בדברים האלה? אז אני רוצה לספר לכם שהיו 3 ילדים בתוך תלמוד תורה, לא משנה ישיבה, ועשו כמו חבורה כזאת ודחו אחד. והוא, שלום, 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 שלום. הם התחתנו. לא משנה, בנים, בנות, לא משנה. 4 שנים אין להם ילדים, או 3 שנים אין להם ילדים. עושים חשבון נפש, אין להם שום עבור. אמרו, כנראה, ציירנו את יעקב, שהיינו אותו שם בדוי, כן? יעקב, ציירנו אותו בישיבה, בתלמוד תורה, עכשיו השם הלכו אליו לבית. אמרו, ציירנו אותך, לא היינו חברים. אולי תמחה לנו. הוא אומר, לא, אין לי כלום. תשמע, הבנו שאתה, ברוך הבא מורן ורבי, הבנו שאתה פגוע. אז הוא אמר להם, לא, אני לא פגוע. תגיד את האמת, אמר אני פגוע, פגוע, אמרו לו תמחל, מחל, תראו מה זה, מתי זה היה, שימו להם, חודש שבט תשפ"א, שימו לב, חשוון תשפ"ב, חשוון, כל אחד מהם, 2 מהם, נפקדו בבן. חודש תבט תשפ"ב, השלישי נפקד בבן. מה קרה? ביקשו סליחה ממי? מבחור שהיה לפני שנים, הנה גם עכשיו אני אסיים, ברשות הרב,
הגיע, היה, יש מלונית של בית חולים קפלן ברחובות, כל מי שבא לשם שבת ואין לו איפה להיות, אז יש לו מלונית. וכל מי שזוג שאין להם ילדים, הם מנהלים את המלונית. ערב שביעי של פסח לא היה מי שינהל, קשרו לזוג אחד, בדרך אנחנו באים. חצי שעה לפני כניסת החג, באים זוג אחר, אנחנו פה, אנחנו קבענו. איך אתם קבעתם? אנחנו ממזמן קבענו, מתקשרים למנהל, אומר זה נכון, הם ממזמן קבעו, אבל הם לא עונים. אז אתם התחילו לריב ביניהם. הזוג שהגיעו כבר מהצהריים, אמרו בשביל מה בנו פה? מרוצים ילדים, מבטרים. אמרו אם ככה אנחנו מבטרים. אין דבר, בוא, חצי שעה לפני כניסת שבת. מיד רצו, החג, רצו מהר לבית. רבותיי, שתי ויתורים. א', שביעי של פסח, הם באו למלונית, שלא היה טוב להם. דבר שני, ויתרו לזוג. השני, מה קרה? תאומים. 9 חודשים תאומים. מה קרה? ויתרו. תראו כוח הוויתור. עכשיו, כמו שאמרנו, הרבה תפילות, בפרט יום ראשון, כף אדר, א', כולם לזעוק, להתחנן אל השם, בפרט עם תינוקות של בית רבן, לא לדבר בתי כנסיות, בתי מדרשות, כולנו נזהר בזעת השם, נזכה כולנו לגאולה השלמה, ברחמים מרובים, אמן, כן יהי רצון.